בוקר טוב, יום שלישי. ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב. ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. מה פירוש המושג לראות את האור שהוא טוב? אומר הרב הירש, וכן הוא אומר בשאר הברואים ובסיום הבריאה כולה. וירא אלוקים כי טוב. וירא אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. אם יבינונו אל נכון את הפסוקים האלה, הרי הם מורים לנו אמת גדולה. לא רק בריאת העולם, אלא גם קיומו שלאחר מכן, תלוי במישרין ברצונו של השם. מלאכתו של אדם, כשאדם עושה איזו פעולה, משתחררת על פי רוב משלטונו מיד לאחר שעשה. אדם יצר שולחן, אדם עשה ארון. גמרת לעשות הארון, זה כבר לא תחת שליטתך. המלאכה נעשתה מידיו, אך לאחר מכן היא קיימת בזכות עצמה. יתר על כן, לא פעם תשתלט היצירה על יוצרה. היה לאל ידו לעשות את המלאכה, לשחרר כוחות ולאחדם, אך אין בידיו להשתלט על מלאכתו ולרסן את הכוחות אשר שחרר. חסר לו כוח הקסם להדביר את הרוחות אשר עורר. היצור גובר ומתגבר על יוצרו. ואין היוצר אדון על יצירתו, אבל לא כן האל בעולמו. הכלל והפרט לא רק נהיה ברצון השם, אלא הוא גם קיים משנהיה, רק מפני שהשם חפץ בקיומו. הקדוש ברוך הוא רואה את המלאכה אשר עשה, והוא מעניק לה קיום מפני שהיא נראית לו, וכל עוד היא טובה בעיניו. אולם המבנה התחבירי של הפסוק הזה סותר עוד רעיון תעתועים אחר. כלומר, זה לא רק שהפסוק בא לומר אלוקים רואה אחרי שהוא עשה. הוא רואה שהעולם טוב מאוד. אלא שהפסוק הזה בא לומר עוד דבר. אין הוא אומר וירא אלוקים כי טוב האור. הוא אומר וירא אלוהים את האור כי טוב. לא כי טוב האור, כדוגמת ותרא האישה כי טוב העץ למאכל. וכך גם בפסוקים אחרים. אבל כאן כתוב וירא אלוהים את האור כי טוב. הווה אומר לא השם ראה שהאור הוא טוב, אלא השם ראה את האור שהוא טוב. כלומר זה לא ראייה סובייקטיבית בעיני האדם, כמו אצל ותרא האישה כי טוב העץ, היא ראתה שהעץ טוב, אלא השם ראה את האור שהוא טוב, וכך הביע הכתוב את האובייקטיביות הגמורה של היצור מול יוצרו, ושל העולם מול השם. וכך הוציא הכתוב מליבם של טועים, שחושבים, הכוללים את היוצר בכלל יצירתו, את הבורא בכלל הבריאה, כאילו אלוהים זה הטבע, שפינוזה. כן? כסבורים הם שהאל טבוע בעולם, כביכול הוא רוח לעולם ונשמה לו. וכך הורידו את האל לדרגת כוח טבע, שאין לו מציאות מחוץ לעולמו. לא כן. אחרי שהשם ברא את הכלל ואת פרטיו, הוא חזר וראה אותם. הוא אחר כך יש לו גם מבט מבחוץ עליהם. המלאכה היא אפוא מחוץ לעושיה, והאל מחוץ לעולם. השם ברא את עולמו ונתן לו מציאות חיצונית. הוא אמר ויהי, והעניק להגיונותיו אובייקטיביות גופנית. כן, העולם מתייחס אל השם לא כיחס הגוף אל הנשמה, ולא כיחס האורגניזם אל הכוח, אלא כיחס המלאכה אל עושיה. זאת ויתרה מזאת, בעילוי על עילוי מתעלה האל על עולמו. מלאכתו תלויה בו לעד, ואין הוא תלוי במלאכתו. השם רואה את מלאכתו כי טוב, ורק מפני שיראנה, רק בגלל שאלוקים רואה אותה, ורק כל עוד יראנה, יש קיום ומציאות למלאכה אשר עשה. כל הקיום של העולם הוא בזכות שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליו. ריבונות זו של הבורא על מלאכתנו, שליטתו במלאכתו גם לאחר שעשה, מתגלה מיד בעת שהבדיל בין האור ובין החושך, עת שהשליט סדר והציב גבול בין האור שנברא
לבין החושך שהיה. מעתה שניהם ישלטו ויפעלו בארץ. שלום שלום.